כי רוב חוכמה רוב כעס. זה לא שאדם חכם, אבל שמתרבה החוכמה שלו או מתמלא את החוכמה שלו, הוא גם מתחיל לכעוס יותר. כשאני לוקח כוס ורוצה להראות שהיא כועסת, מה אני אמור לעשות? להוריד מן המים? או לשפוך עליה הרבה מים, לשפוך בתוכה הרבה מים. אני רוצה לבטא כעס של כוס, שיוצא ממנה משהו, כעס. איך אני מבטא את זה? שנכנס לה הרבה מים, נכון? ואז שנכנס הרבה מים, מה קורה? היא יוצאת, היא לא מסוגלת לקבל את זה יותר. ומראש לא מסוגלת לקבל, היא כבר כועסת, היא שופכת את המים. אומר שלמה המלך, לאו דווקא שהוא חכם גאון, אבל שהוא מחדיר לעצמו רוב חוכמה, הוא מרבה חוכמה, עוד חוכמה, הוא גם יוצא ממנו כעס. כי מרוב שאני יודע דברים שאתה לא יודע, ואני רואה אותך טועה, אני כבר כועס איך אתה עושה את זה. כי אני מבין מה שאתה לא הבנת שעשית. לכן אומר שלמה המלך, כי רוב חוכמה, רוב כעס. ויוסיף דעת, יוסיף מחוב. אתה רואה בן אדם שכואב לו עליך. אתה אומר לו, מה כואב לך עליך? אני בסדר, מה? אני מה, אני בסדר, מה? אני כולה, מה? אחי רץ על הפס, מה זה? אני מפענן, אני אוכל פטריות, אחי כפר עד איזה פטרה. זיות, אני, זה כל פטריה הולנדית. אתה כואב לך עליו, אתה כואב עליו. אומר לך, מה כואב? כואב לי עליך שאתה כזה סחי. אני כואב לי עליך שאתה כזה, בוא תתאם, תרביץ אחד, כך שחת, אתה לא בור כפיים עליך, רבנו אתה מיושן, בוא תקדם, יש קדמה. גלגל לך אחד כפיים, אני אומר לו, כפיים, אתה גמור. אומר לך, אני גמור, אתה גמור, אתה נראה שאתה בסדר, אתה גמור, אני בסדר. אם אנחנו בסדר גמור, אז אני פה בסדר, אתה גמור, רבנו. עכשיו אתה כואב, מה אתה כואב עליי? אני כואב עליך. אני אומר, אני בוכה עליך, אומר לך, אני בוכה עליך. עכשיו, למה אני בוכה עליו? כי אתה בא לזה, לא מבין מה שאני מבין עליו. אני מבין שהוא גמור. והוא חושב שהוא בסדר. אז יוסיף דעת, יוסיף מחוב. ילד קטן ערום עושה ככה את הצרכים שלו. פתאום מחליפים לו טיטול והוא בנטה. הוא מתבייש, הוא מבסוט. למה הוא מבסוט? כי אין דעת. עכשיו אדם מבוגר, רק תופסים אותו בצד, עושה את הצרכים על איזה עץ. ומישהו עובר לדעות, הוא פתאום כזה, כאילו לא עושה כלום, הוא מתבייש, יראו אותי, מה, לא אותי. כך ילדה קטנה, מורידה את הבגדים, מסתדרת בבית ככה, ואומרים, מה זה? אישה מבוגרת חוץ דבר כזה? למה היא לא תעשה את זה? יש לה דעת? מוסיף דעת? כל העניין שאדם יש לו דעת, אז נהיה לו חוכמה, נהיה לו כאב. איך הייתי מסוגל? סיפרה לי איזה מישהי בשיעורים אחד האחרונים, אומרת לי, נסעתי בדרך מבאר שבע לכיוון אשדוד. והיא אומרת לי, הרב, אתה לא מבין, ישבתי באוטו והתחלתי לבכות. איך עשיתי את זה לקדוש ברוך הוא שגברים נגעו בי? איך עשיתי את זה שמחר חס ושלום אני אעבור ברחוב ואני אראה מישהו שאי פעם נגע בי? איך הייתי מסוגלת שמישהו יגע בי? איך עשיתי את זה להשם יתברך? איך עשיתי את זה? אני כל כך מתביישת, אומרת, התחלתי לבכות. אמרתי לה, למה? כי מוסיף דעת, מוסיף מחוב. התחיל לכאוב לך כי התחלת להבין מה עשית. איך מתחילים להבין? שיש דעת.